שלום, פרשת לך לך, מדרש תנחומה, הפרשה מתחיל כמו כל פעם בשאלה הלכתית, כמו כל פרשה. ילמדנו רבנו, אדם מישראל, מהו שיקבל עליו מלכות שמיים כשהוא מהלך? האם מותר לקרוא קריאת שמע תוך כדי הליכה? אנחנו לא עוסקים במובן ההלכתי, כמובן רק בהקשר המדרשי. עונה המדרש, אסור לקבל עליו מלכות שמיים כשהוא מהלך, אלא יעמוד במקום אחד ויכוון ליבו לשמיים, ביראה וברטט וזיעה, ויקרא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. וכשמתחיל לאהבת, רצה מהלך, רצה עומד. שמע ישראל, את הפסוק הראשון צריך להגיד בעמידה. את ואהבת, אפשר כבר, אם רוצים ללכת, אפשר לומר תוך כדי הליכה. אתה מוצא, כל המדקדק על המצוות, שכרו מרובה, שכן מצינו באברהם שדקדק על המצוות. לפיכך נקרא אוהבו של הקדוש ברוך הוא שנאמר, זרע אברהם אוהבי. כן, מה הקשר בין השאלה הלכתית לבין התיאור של אברהם בתור זרע אברהם אוהבי שאוהב את השם ודקדק במצוות? מסביר חידושי ערים, סבא של השפת אמת, שבעצם המדרש בא לענות על השאלה. אם אברהם, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בפעם הראשונה והוא מקבל עבור מלכות שמיים, אבל הוא מצווה אותו, לך לך. איך אפשר לקבל מלכות שמיים תוך כדי לך לך, תוך כדי הליכה? עונה המדרש, לא, אברהם כבר לא היה בשמע ישראל, היה כבר ואהבת, זרע אברהם אוהבי. ולכן הוא יכל ללכת גם תוך כדי קבלת המלכות שמיים. שפת אמת באה להסביר כמובן את המדרש ואת הפירוש של חידושי ערים לעניין הזה, מה הכוונה של קבלת המלכות שמיים בהליכה ובשמע ישראל ובאהבת. אומר שפת אמת, יש בעצם שני שלבים או שני חלקים בקבלת המלכות שמיים. החלק הראשון זה שמע ישראל, קבלת ייחוד השם. כי ייחוד השם ברוך הוא על כל הבריאה, יש גם מעלומות חיוב בזה. כלומר, לקבל את השם בתור מלך על העולם, להכיר במלכות השם, להכיר בכך שהשם הוא מלך העולם. זה משהו שהוא נכון, אומר שפת אמת, לכל העולם. הקדוש ברוך הוא מלך של כל הארץ, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ולכן הפסוק שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, הוא לאו דווקא מתייחס לישראל, הוא מתייחס לכל האומות שצריכות לקבל על מלכות שמיים. זה בעמידה. אבל יש עליו אחרי זה של ואהבת. ואהבת את זה בהליכה, אולי אפילו דווקא בהליכה. מה ההבדל? קבלת מלכות שמיים, להכיר מלכות השם, זאת אמירה פסיבית. אדם עומד במקום, והוא מקבל אצבעות מלכות השם, הוא יודע שיש מלך לעולם, הוא נשמע לרצונו, הוא מקיים את מצוותיו, אבל במקום מאוד פסיבי, שמה שקדוש ברוך הוא אומר אני עושה. זה התבטלות לרצון השם, התבטלות לדבר השם. ייחוד הוא, הביטול להשם יתברך, בלי התחלקות על הערות המעשה. זה שלב נפלא, שלב נהדר, אבל יש שלב יותר מתקדם. והוא ואהבת. כי השלב הראשון הוא שלב של יראה, אין בו אהבה. השלב של אהבה מוסיף עוד משהו, וזה הרדיפה אחר המצוות. כן? ואהבת הוא דקדוקי המצוות, בכל לבבך. כן? ואהבת בא להגיד, אני לא רק מקבל מלכות שמיים, עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. זה טוב, אבל זה לא מספיק. אני כבר פועל, אני כבר הולך. אני מחפש, אני רוצה לדקדק, אני רוצה לעשות יותר. זה מדרגה עליונה יותר. זה מדרגה אומר שפת אמת, רק של עם ישראל, ולא של כל האומות. כמובן שלא נדבר פה עכשיו רק על היחס שבין ישראל לבין האומות, אלא בכל אדם פרטי. יש שני שלבים. זה נוהג בכל איש ישראל. כי מאמר חז"ל, מקודם יקבל עליו עול מלכות שמיים, ואחר כך עול מצוות. ואלו שני שלבים. עול מלכות שמיים זה ההתבטלות לרצון השם. העמידה הפסיבית מול הקדוש ברוך הוא, לעשות רצונך כרצונו בצורה מוחלט, של ביטול מוחלט. אבל יש שלב נוסף יותר, שזה הרדיפה אחרי המצוות. מסביר שפת אמת, ההמשך, שזה גם ההבדל בין נוח לבין אברהם. נוח נקרא צדיק. אבל אברהם נקרא חסיד. מה ההבדל? הצדיק עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, בוודאי, מה שהשם אומר, אני עושה. אבל החסיד עושה לפנים משורת הדין. הצדיק בוודאי זהיר, הוא מקיים כל המוטל עליו. נוח היה צדיק, איש צדיק היה תמיד היה בדורותיו, עשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה בוודאי, אין שום תלונה עליו. אבל החסיד מחפש בגנזי המלך, הוא מדבק עצמו בפנימיות של המצווה. אינו עושה כדי לצאת ידי חובתו. רק שבמצוות השם חפץ מאוד, הוא מחפש אחר המצוות תמיד. כן, החסיד עושה מעבר, הוא לא מסתפק רק מה שהוא צריך לעשות ולצאת ידי חובה. והוא מחפש לפני משורת הדין, לרדוף אחרי המצוות ולחפש אחריהם ולדבק דבר השם בצורה מוחלטת. אז אהבה, זרע אברהם אוהבי, אהבה שאנחנו לומדים מאברהם, זה דווקא אהבה של לך לך. אל תעמוד במקום אחד, אל תהיה רק בביטול כלפי רצון השם. לך לך, לך, תחפש. תחפש בגין זה המלך, תחפש איך אפשר יותר ויותר להתקרב לקדוש ברוך הוא בעשיית המצוות, ועל ידי כך תזכה עם מדרגת אהבה של אברהם אבינו. שבת שלום.